כל כך הרבה מעיינות קטנים, בגלל זה אנחנו נדבר טיפה בהמשך, אבל ההתחתרות של הנחלים פה בשטח היא פשוט חושפת את המאגרי מים שמתחת לפני הקרקע ונובעים לנו המון המון מעיינות קטנים. המעיין הזה, עכשיו משהו מעניין שאני רוצה להסביר. למה בעצם לכל מעיין יש לנו בריכה בגודל שונה? פה זה מאוד מאוד בולט, שלאין בובין הבריכה שלו היא מאוד מאוד גדולה. אז את הספיגה של מעיין יותר קשה לראות, אפשר לראות פה את הנקבה שאתם יושבים מעליה. אבל הרעיון של בריכה של מעיין, שגודל הבריכה זה כמות המים שלוקח המעיין למלא בלילה, בלילה אחד. מה הרעיון? הרעיון שמגיע החקלאי, מסיים את היום שלו, סוגר את הפקק במעיין, מגיע בבוקר אחרי כדי להשקות את החלקה שלו, והוא רוצה בריכה מלאה כדי שיהיה לו, את המים להשקות את החלקה. לכן הבריכה נבנית בהתאם לספיקה של המעיין. אז ברגע שאתה רואה בריכה גדולה, והבריכה הזאת היא מאוד מאוד גדולה, היא בריכה מאוד חריגה במעיינות פה באזור, אתה יכול לדעת שהספיקה של המעיין היא באמת גדולה וחזקה, וזה באמת מעיין גדול ומרשים. טיפ-טיפה סקירה, מה אנחנו הולכים לעשות, איפה אנחנו הולכים להסתובב. אנחנו מכאן מעין בובין, אנחנו כמו שבאנו, אנחנו חוזרים לצומת למטה, משם אנחנו נכנסים לתוך נחל דולב, אנחנו עולים, מטפסים בנחל דולב מזרחה, ומגיעים, מי שרואה מכאן, לפסגה שגרת אבו אל אדם. אנחנו בפסגה הזאת אנחנו נעשה תצפית, טיפ-טיפה נספר מה קורה שם, משם אנחנו יורדים, חוצים כפרון קטן, נקרא עין קיניה, נמצא מזרחית ליישוב דולב, שם אנחנו נרד לבריכה מאוד מאוד יפה ונחמדה בנחל דולבים, נמשיך בנחל דולב ונטפס מעלה מאוד יפה לכיוון היישוב חרשה. ביישוב חרשה שוב נעשה תצפית, נספר טיפה על אזור בנימין, ונרד למקום שנקרא גבעת היקבים, שם אנחנו נאכל צהריים, משם אנחנו נמשיך לשביל מאוד מאוד יפה, יחסית קצר, בחורש, בין נריה לתלמון. השביל הזה ייקח אותנו למעיין שנקרא עין אגוז, שם נעצור רגע סיכום קצר של היום, ונסיים במעיינות נבי הניר, זה האטרקציה שיסגור לנו את הטיול, מעיינות מאוד מאוד יפים ומיוחדים. שאלות? יאללה, חבר'ה, אנחנו טיפ-טיפה בזריזות, עיכב אותנו הסיפור פה בכניסה, אנחנו, אין בעיה, אנחנו תוך 5 דקות רוצים להיות ברכבים, מונעים ולצאת.